שבת שלום וברוכים הבאים. מועצת חכמי הטברנה מתכנסת למושב נוסף של עונג שבת. אני משתדל, אתם יודעים, כל שבוע להרכיב לכם כאן קואליציה רחבה מקיר לקיר, טברנה אחת לעם אחד. והערב הרכבתי לכם קואליציה, מה זה קואליציה? מהסרטים, מזרח ומערב, חול ותוצרת בית, זאב עם כבש, טורקים יווני, אשכנזי וספרדי, הכל על שיפוד אחד שמסתובב על אש קטנה. לחיים! השותפה שלי הראשית לקואליציה הערב הזה, היא עברה בקושי את אחוז החסימה בהופעה הראשונה שלה כאן בישראל. אבל מאז שהיא חוקקה את חוק שבחי ירושלים, כיום בישראל של שנת 2000 קשה מאוד להקים קואליציה בידורית בלעדיה. יש לי הרגשה שאחרי שהיא תישא ותיתן עם הפילרמונית הישראלית בתחילת השבוע הבא, היא עשויה להכפיל את מספר בוחריה ומעריציה. הערכתי אותה כאן בטברנה בפעם הראשונה לפני 5 שנים בדיוק, כמעט אלמונית, אבל עם המון קסם אישי והמון נשמה. כיום היא כבר חלק אינטגרלי מהנוף המוסיקלי הישראלי. קבלו בבקשה את התופעה, את דליקריה! Oh,
για καμωμένα σαν εξωτικά. Γεια σου Σίμον, Σίμον. מפגש מסקרן ומרתק עומד לערך בתחילת השבוע הבא בהיכל התרבות בתל אביב. מפגש בין הקלאסי לעממי, בין היווני לישראלי, בין האיכות וההדר של הפילרמונית שלנו לבין הקסם והאנרגיה הכובשת של גליקריה. ואני יודע, גליקריה, שאת כבר כמה שבועות טובים לא ישנה בלילה. המפגש הזה בינך לבין הפילרמונית מלחיץ, את במתח. אבל את למעשה כבר ותיקה המון שנים על הבמה, עברת כבר הרבה. אני בטוח שאתי במיטבך, אז ממה לי לחץ? גיתי אנש קלוש קלטכניש פנדה פרטי נא אפודיקני אותי נקלוש, כי קובלי פנדה την ευθύνη, έχει την ευθύνη να είναι πάντα καλός για να ανταποκρίνεται σε απαιτήσεις του κοινού του. Γλυκερία אומרת שכל אומן טוב הוא תמיד לחוץ, כי הוא מרגיש את האחריות שמוטלת עליו לרצות את הקהל שלו כל פעם מחדש. Εξάλλου είναι η πρώτη φορά που παίζω με μια τέτοια μεγάλη ορχήστρα και επειδή γνωρίζω πόσο καλή μουσική και κυρίως την κλασική μουσική αυτού του είδους οι ορχήστρες είναι εδώ στο Ισραήλ, έχω ένα μεγαλύτερο άγχος να ανταποκριθώ και να είμαι πολύ καλή και απέναντί της. Απάμ, היא קצת יותר לחוצה מהפעמים הקודמות, מכיוון שהיא מופיעה עם הפילרמונית הישראלית, שהיא אמורה להיות אחת מהטובות בעולם, ואין מה לעשות, המעמד הוא שונה מהפעמים הקודמות. ננסי, אני מבין שהסקרים והסטטיסטיקה, בעיקר בתקופת הבחירות, משפיעים על התפקוד היומיומי שלך. כך לפחות הצהרת בפניי חד וחלק. אני רוצה להגיד לכם עכשיו ברצינות שאנחנו עברנו את תקופת הבחירות, וראינו את האולפן הווירטואלי. בוא'נה, ארנון, הכל וירטואלי. בוא'נה, ראיתם את האולפן הבחירות? הוא כאילו יורד במעלית, הוא כאילו עולה במעלית, הכל כאילו. הבן אדם, כל החיים שלו כאילו. הוא כאילו מגיע הביתה, הוא כאילו יושן עם אשתו, ועכשיו במזל טוב נולד לו כאילו בן. ובאמת, באמת כאילו בן, ככה דנה נולדה, כאילו בן. עוד לא, סתם. לא, סתם, סתם, סתם. אני רוצה להגיד לכם, עכשיו בלי צחוק, עכשיו, אני מושפע מכל הסקרים וכל הסטטיסטיקה. אני קם בבוקר, אני חושב רק סטטיסטיקה. מישהו שאל אותי, שמעון, לפני כמה ימים, בואי ננסי, אתה רעב? אמרתי, מה אני יודע? הסקר קובע. הסטטיסטיקה קובעת, מאלה ששאלו, 20% אמרו שכן, אני רעב, 30% אמרו שלא אכפת להם, ו-15% אמרו שהם כבר אכלו. אני... לא, אני נקרא לזה סופרמרקט, ואני רואה גבינה קוטג', אני אקנה גבינה קוטג' שיש לה רייטינג 5% מנית בפריש, ואני מטומטם.
נקרא זה משתלה. אני אקנה עציץ בלי התחזית של מינה צמח. כי רק מינה יודעת איזה צמח אני אקנה. רק זה רב ברור. עכשיו אתם לא יודעים, וזה חשוב מאוד, פגשתי את חבר שלי דודו טופז, שהוא כוכב מערוץ אחר, והוא אמר לי, תשמע ננסי, לפי הסטטיסטיקה שהגיעה אליי, 50% מהבחורות בתל אביב יש להם בעיות במיטה. ככה הוא אמר. אז שאלתי אותו, מה עם החצי השני? אומר, זה עוד לא בדקתי. תתקשר עוד קודש, אומר. אבל הסטטיסטיקה, באמת, אם אנחנו מדברים על סקרים, וזה הכי חשוב, הגיעו למסקנה, הסקר קובע שבתל אביב, תשימו לב כי זה חשוב מאוד, בתל אביב כל אישה שלישית בוגדת בבעלה. בתל אביב, זה אמת. בגלל זה תמיד שאני רואה שלוש נשים, אני שואל את עצמי איפה הג'וקרית פה. ותמיד שאני רואה שתי נשים, אני יודע בדיוק איפה השלישית. אלה היו 60 שניות על סקרים. נסי בונדס, גליקריה, אני רוצה עכשיו שתכירי זמרת ישראלית, לטעמי אחת מהיותר טובות והיותר מיוחדות שלנו, שלומית אהרון. ערב טוב, שלומית. ערב טוב. אני יודע שבאווירה הננוחה והעמומה והמסולסלת והמחויכת שלנו כאן בטברנה, את הכנת לנו משהו אחר, שונה מהרפרטואר הרגיל שלך, משהו שלקוח מתוך המופע החדש שלך שנקרא אהבה וסקספון. כן. מה את השיר אילנו? אנחנו נפתח בשיר של אהוד בנאי, שבדרך כלל שר אותו גבר, והוא הסכים לשנות את הטקסט לאישה, שמתאים עכשיו לעידן הפמיניסטי, וזה מה שאנחנו הולכים לשיר עכשיו. כולם יודעים, שלומית אהרון, לצידה, על כל הגובה, יורוסלב יעקובוביץ'. רכבת וברח אל הערים אל תחפש אותי אני אחזור לבד לא אעזוב אותך יותר כל החיים או אהובי הקשב נא אל העפרונים מאיר היום יום אחד כשאתה כאן לצידי איך זה נגמר בסוף כולם יודעים אם לא תרצה אותי אעזוב מיד
וספספון, והם עוד ישובו אלינו. אני רוצה לחזור עכשיו אל גליקריה ברשותכם. וזו שאלה שאני שואל אותה כמעט מדי קיץ, מדי תחילת קיץ, אם זה ברעיונות רדיו, בשיחות פרטיות. ואני יודע שאת עובדת קשה, מה זה קשה? מופעים מקיר לקיר, כל העונה. וכשמגיע הקיץ, לא הגיע הזמן לנוח סוף סוף, קצת לתפוס טלבט, אני יודע שיש לה בית קטן בפורטו הידרה, שאליו אפשר להימלט בקיץ אל קו המים ולתפוס שלווה. אבל בדרך כלל, גם בקיץ היא עובדת מקיר אל קיר. ומה השנה? שדו לבו פעלי. כמובן, אני אעבוד. ידעתי. כרגיל. מה היא עושה שם כשיש לה את היום, יומיים, שבוע נחת? שם, בבית על קו המים, אני רוצה להבין. כימאמה דיאבז'ו, קולימבאו. כשנה כימאמה, כשנה. היא ישנה, היא קוראת, היא שוחה, היא שוב ישנה, שוב קוראת. לפני חצי שנה, כשהרעיון של גליקריה עם הפילרמונית היה בכלל רעיון עוברי לחלוטין, פנה אליי המפיק הבלתי נלאה שלה, ציון קדם. מה זה בלתי נלאה? אחד שהראש שלו עובד 24 שעות דיממה גליקריה. זה האיש. פנה אליי ואמר לי, אולי יש לך איזשהו רעיון ואיזה שיר של גליקריה מיוחד עם הפילרמונית? אמרת לו, אני אחשוב, יבוא, יבוא, לא יבוא, לא יבוא, בא. השיר שתשמעו עכשיו זה השיר הזה. וביקשתי שתבצע אותו כאן בטברנה, למרות שהיא מאוד מאוד רצה לשמור אותו לביצוע בכורה עם הפילרמונית. אבל התעקשתי, מגיע לנו, לא? אם כבר, אז כבר. אבל היו לי שני תנאים. האחד, שהיא תבצע אותו בשתי שפות. והשני, בעיבוד חדש, כמו שהיא יודעת לעשות. גליקריה, אל הבמה. Thank you.
עכשיו, צאו וחשבו ודמיינו איך זה יישמע עם הפילהרמונית הישראלית. ארנון. Yes, sir. אתה יודע, אם זורבה היווני של ניקוס קזנצקיס, הסופר היווני הידוע, היה חי ביוון העתיקה, אני מניח שהיה לו שמור מקום של כבוד במיתולוגיה היוונית, בין האלים, מגיע לו. אין ספק. זורבה דמות ציורית, צבעונית, אדם עם חוכמת חיים נדירה, פיקח, ממזרי, שובב, אוהב חיים, אחד שטרף את החיים בביסים גדולים. אתה שיחקת את זורבה על הבמה בגרסה הישראלית. יש משהו בחוכמת החיים של זורבה שאתה מאמץ לעצמך? הכל, הכל. מה זה הכל, הכל? זה נשמע... הכל, הכל. הוא הבין. סתמי, מה? לא, לא, הוא הבין. הוא הבין שמשך חיי האדם הם מכאן עד כאן. לא יותר. שזה איזשהו משהו זמני. ולכן הוא חי אותם אטום. כל נשימה, כל דבר, כל חוויה שעברה עליו, זה עד הסוף. בין אם זה שמחה, בין אם זה עצב, בין אם זה אוכל, בין אם זה נשים, בין אם זה טיולים, בין אם זה מלחמות, בין אם זה ריקודים, אומנות, הכל עד הסוף. אז אולי תעשה לנו קטע מזורבה היווני. בשמחה רבה, בשמחה רבה. אבל אתה תצטרך לעזור לי. אופה. אל תדאג, אתה הולך לקבל תפקיד ענק, מה קרה לך? אני רואה לך שחקן. אלן בייץ עשה. אל סבך אותי. אבל קטן עליך. אלן קטן עליך. מענייר אבל. מענייר, הנה מענייר. בבקשה. נו, שחק אותה. אוקיי, מוכן? מוכן. וולדים, מתפשט. זה כבר נראה מפתיע. אישה, זה כמו פרח. פרח. אדון, אתה משקה אותו במים. אישה, במילים יפות. עד כאן אני מסכים. אין מים, הפרח מת. אין מילים יפות, תן ליצר לדבר. תרשום, תרשום, תרשום. אבל זורבה, אתה חושב שכל מה שיש לאישה בראש זה סקס? אדון, כל דבר פה בעולם... אדון שמעון בשבילך. אה? אדון שמעון בשבילך. אדון שמעון. כל דבר שיש לנו פה בעולם, יש לו נשמה. הטורמוס, יש לו נשמה. האוזו שאנחנו שותים, יש לו נשמה.
הכיסא שאתה יושב עליו, יש לו נשמה, לים, לשיחים. הנשמה הכי גדולה שבאה לעולם, זה הנשמה של האישה. אבל זורבה, זורבה, יש גם נשים מכוערות. מכוערות. אני היה לי חלום לפתוח משרד שידוכין רק לנשים מכוערות. האם הייתה באה האישה הכי מכוערת בעולם? אני הייתי סוגר את העסק והולך לפנק אותה. אתה מבין, אדון? היא, יש לה נשמה של אישה. עזוב, זורבה, אני לא מחפש שרות. לא מחפש שרות. מה אתה מחפש? אפס שרות זה אפס חיים. אפס חיים זה מוות. והמוות, הלוואי שימות המוות. אני רוצה לחיות לעולמים ולמצוא את הפתרון של כל אישה. אבל זורבה, אני באתי לכאן כדי שתלמד אותי לחיות. לחיות. אתה שמעת מה אתה אמרת? לחיות. אתה אמרת משפט גדול. אתה אמרת שאנחנו באנו לכאן בשביל לחיות. פרקלו. בוא תרקוד איתי, איך ישראל, אמריקה, אמריקה, בוא. התחלתי לרקוד, אני יש לי בפנים איזה שד, וכל פעם שנגמר לי האוויר, הוא אומר לי, תרקוד. מתי שמת הילד הקטן שלי דימיטרקי, הוא היה רק בן 3. אני קמתי באמצע הלוויה, ככה, לפני הגופה, והתחלתי לרקוד. אינה, גיאו, טריה, אינה, גיאו, טריה. כולם אמרו, זורבה השתגע, זורבה השתגע. אני באמת השתגעתי, נקה. אתה מבין, אדון, הוא היה הילד שלי, הוא היה בן 3. אתה מבין? או שאני מדבר לכיסא. מבין? אז בוא תרקוד. עכשיו ברשותכם להזמין את גליקריה יחד איתי אל השולחן של הסלוניקאים. פאמה. פאמה. חיים, מה אתם תשאירו לנו? מה שתגיד. תשאירו לנו את שירו של זורבה. אה? מנואל שקרדיניס. על הבוזוקי, אחד הבוזוקאים הגדולים של יוון. הוא ניגן עם כל הגדולים, עם דלרס, עם אלכסיו, עם גליקריה, עם כל הגוורדיה הוותיקה. פרקלו. Oh.
έλα, πάρε ούτε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. חיים, אני מבין שהבאתם למתנה. אנחנו הבאנו למתנה קטנה. מה? אני התלבטתי לכתוב יוונית, ממתי שאני פה לא כתבתי יוונית. עכשיו דבר את היוונית כדי שיתבין. אני כדו אורתוגרפיקה לאתי, פיסטבו נמותו למסיכורת. סיכורמנס. פרפנה בפנינדה אחרוניה, איך הוא נגרב סוליניקה. יהיה נעבר? זאת אומרת, נה, נתו דיאבסיס, ממגלי אגפי, και να είσαι πάντα στα ύψη. Πάρα πολύ σωστά είναι όλα. Από την Έστη και Χάιμ Ραφαέλ. Χάιμ Ραφαέλ. Αυτό είναι αυτό το δώρο. Τον τάβα. Και αυτό είναι, εγώ σου είπα, την πρώτη φορά που ειδωθήκαμε εδώ. Wow. Thank you very much. Μπράβο. Thank you. Thanks. Very nice. אתה יודע, עכשיו שאני חושב מחר, תחרות אירוויזיון, אתם יודעים עם איזה שירים אנחנו נסענו עד היום לאירוויזיון? נכון. אנחנו נתפסנו כאילו מדינת ישראל זה שבט זולו. נכון. בוא, אתה יודע איזה שירים, בוא נזכר. איך הגעת לזה? בוא, הוא צודק. מה איזה שירים היו עד היום? נכון, כאילו אנחנו במדבר שבט זולו. הנה בבקשה, תשמע. אבא ניבי! אבא אוהבה, אובו טבח. הופה אולה! אולה הופה הופה! אולה אולה! הופה הופה! היי חי! הורה! זה שפה של שבט זולו מקומי. שבט זולו, לא רק זה, לפני שנה גם שלחנו זמרת עם נוצות של ינשוף, מה הם חושבים? הם חושבים שאנחנו שלחנו את ראש השבט, שהוא כזה רופא אליל, שרוקד עם... תחפושת של ינשוף. אשתי לא נתנה לי שקט עד שלא קניתי את הסמלה הזאת עם הנוצות. היא ביקשה ממך לקנות את ה... כן, כן, דרך אגב, סמלה מאוד שימושית. מה זאת אומרת? אתה לבשת על זה? לא, אבל עשינו מזה סמיכת פוך בחורף, זה נורא, היה נורא כיף. אבל באמת, עכשיו בוא נתייחס ברצינות, מחר, אירוויזיון, מפה, מטברנה, בוא נאחל לישראל ולהקת עדן המון המון הצלחה! ארנון, קח שתי נשימות אחורה, כי אתה מסיר לי את... סליחה. שלומית אהרון ואת יורוסלב יעקובוביץ'. ולפני שניכנס אל תוך המופע שלך, אהבה וסקסופון, אני רוצה לנצל את הסקסופון של יורוסלב, שבדרך כלל... אני לא יודע אם אתה יודע, יורוסלב, עד כמה אתה עוקב אחרי התוכנית, אבל יש לנו כאן מסע שולחן. אבל לפני שאתה נגן לנו משהו עם הסקסופון שלך ליד השולחן, כמו במועדונים המורשנים, מועדוני הג'אז, שהיית רגיל אליהם באמריקה, אתה חזרת בימים אלה מניו יורק, נכון? חזרתי. מה הבאת באמתחת? מהקלטות חזרתי. הקלטת. אני הוצאתי לפני שנתיים סדרה דיסקים בסולו סקסופון, מוזיקה ישראלית, ועכשיו אני מוציא סדרה לועזית. אמריקאית, צרפתית וקלאסית. יפה. שם הקלטת בארצות הברית? שם הקלטתי, כן. אז מה תנגן לנו כאן, ליד השולחן? משהו מהצרפתי, לוין רוז. מהבומה צרפתי. צרפתי, כן. בבקשה. יורוסלב יעקובוביץ'. ועכשיו אני שמח לארח כאן בטברנה אומן חשוב, מוסיקאי גדול, אחד הבולטים והחשובים במוסיקה האתנית העכשווית. הוא נולד בטורקיה, בן לאם מצריה, אביו היגר מעיראק לטורקיה,
את צעדיו הראשונים כמוסיקאי הוא עשה עם גדולי האומנים של טורקיה. לפני למעלה מ-25 שנים הוא היגר לניו יורק. שם בעבודה קשה וחרוצה הוא רכש לעצמו שם של אחד הנגנים הטובים בתחום המוסיקה האתנית. הוא מולטי מוסיקאי, אתם תיווכחו. הוא מאבד ומנגן על כלים שונים, כלי נשיפה, כלי הקשה, כלי מיתר. מפאת לוח הזמנים הצפוף שלו ושלנו, אנחנו נאלצנו להקליט אותו בטברנה של השבוע שעבר ולשדר לכם אותו כאן היום. ולכן הוא גם לא יושב איתנו כאן בשולחן. אנחנו נצפה בו עכשיו בקטע טורקי מוכר, אהוב, קלאסי. ידוע גם כאן בארץ כי הוא עשה עלייה לארץ בעברית. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את מישהו האורח בפעם השנייה של פסטיבל ישראל ירושלים, המוסיקאי, המולטי מוסיקאי, עומר פרוק טקבילק.
עומר, פרוק, תקבילק, והוא עוד ישוב אלינו לקטע נוסף. אנחנו נעבור עכשיו לפינה חדשה כאן אצלנו בטברנה, פינת הקניות. פינת הקניות של הטברנה, ובואו ונראה מה המוצר הנבחר או מצרך השבוע אצלנו כאן בטברנה. ערב טוב לכם, צופים יקרים, ברוכים הבאים לפינת הקניות בטברנה. אתם יודעים מה ליגה מחר מסתיימת, עונת הכדורגל מסתיימת? אנחנו פונים אליכם מהמאמנים של הכדורגל, המנהלים של הקבוצות, כדי שתקנו את המוצר שלנו. המוצר שלנו יכול להביא לכם בקלות את האליפות בשנה הבאה. הוא זול, הוא יעיל והוא אטרקטיבי מאוד. ואני מתכוון כמובן לדוד סמוכה, את הכדורגל המושלם. דוד. דוד! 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 אלה, מה אתה... זה... רבותיי, זה המוצר שבזכותו אתם תיקחו את האליפות השנה הבאה, תקנו אותו, הוא כאן רק אצלנו בהאוס. אם תשימו לב, לדוד סמוכה יש מבנה גוף אטלטי, אטלטי... כדל, אתה מחליטו. יש לו שתי רגליים חסונות. שימו לב לאגן הירחיים של דוד, הוא רחב. מדגדג, באמא ש... לדוד יש ישבן גדול ומרופד, מה שמאפשר לו לשבת שעות על גבי הטריבונה הקרה ללא הפרעה בכלל. לדוד סמוכה יש כתפיים רחבות מאוד, מה שמאפשר לו להשתחל לכל מקום ביציע, ותרצו אותו. במקרה של איבוד שליטה, לחיצה קטנה על האף של דוד, והוא מנוטרל לחלוטין. לחיצה נוספת, והוא במצב שימוש. רבותיי, לדוד סמוכה יש רפרטואר שירים מדהים לחלוטין. איך שירים? שירים. מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בחורף, בקיץ ובאביב. ירושלים, ירושלים, על הטלנג' מעל האוקד. דוד, זה לא קשור, דוד. דוד סמוכה, תסלחו לו, הוא יודע לעודד שחקנים בצורה מדהימה, בבקשה. אוחנה! כל הכבוד. טלסניקוב! נמני! בוא! הבוקס התחבי מהשקל, מה קרה להפחם? דוד! דוד! אתם יכולים לקבל את דוד במגוון רב של סגנונות, לדוגמה, עצבני? מה אתה דפוק? אתה דפוק! רגוע. אתה דפוק. מאוד רגוע. דוד יודע, הוא לא רגיל למחיאות כפיים, דוד יודע גם להיות גס. גס? גס אמרתי? שופט! עדין? איך? עדין? עדין. שופט. אופטימי? אופטימי? אופטימי. חבר'ה, תירגעו, זה לא נורא, כולה 10-0, שתי דקות להשוואה. יצירתי? יעוד על ביצירתיות? יצירתי? איזה גול? איזה גול? איזה, איזה, איזה גול? איזה גול? איזה גול? דוד, זה נשחק. זה באמת לא נורא, רבותיי, גם לדוד נגמרים לפעמים מצברים. אבל דוד סמוכה לא צריך סוללות שמזעמות אוויר או מטעני חשמל זוללי אנרגיה. כל מה שצריך לדוד, פשוט מאוד, 100 גרם גרעינים. ולא נורא, ולא נורא. ודוד מחזיר לעצמו את האנרגיה החסרה לגופו. רבותיי, תקנו אותו, 5 תשלומים, 4,200 שקל, זה המחיר, אבל זה עוד כלום. אתם מקבלים איתנו, כמיטב המסורת, גם בונוס. אתם מקבלים איתנו, יחד עם דוד, את ססי סמוכה, ילד בן 12 וחצי, עם תכונות כשל אביב. ססי סמוכה. ומי אבא פתא? רפאל בצ'אן. ומי באליפות? אבא. תודה רבה, רבותיי. רן לוי, גבירותיי ורבותיי.
רון שלום. זבולון. וזבולון מושאשווילי, הלו הוא ססי משמש. תודה רבה. שלומית, כן. האמת היא שכבר יצא לנו לארח כאן בטברנה לא מעט תזמורות, וגם במהלך השנים צברתי לא מעט צפיות על גבי מסך וגם על במה, והתזמורת שלך היא אכן מיוחדת במינה. אולי התזמורת הכי פמיניסטית שאני מכיר. אמרת פמיניסטי, וזאת הייתה דווקא הדרישה של ירוסלב. שתהיינה על הבמה רק נשים. בהתחלה... קצת לא הרגשתי עם זה נוח, אבל אחר כך אמרתי שאני מוכנה... את הרגשת עם זה לא נוח? לא, הפרינציפ הזה של רק נשים, לא רציתי בפרינציפ. אמרתי, אם הן תהיינה באמת נגניות נהדרות, אז אני מוכנה. והן באמת לדעתי נפלאות. אבל לא קל למצוא מתופפת, טובה, שהיא אישה, ולא קל למצוא נגנית בס. כן, זה מצאנו באמת. אפשר למצוא אקורדיוניסטית, אפשר למצוא... באמת יחידות במינה. אני חושבת שיש היום יותר ויותר נגניות שנכנסות לשוק, ו... אתה כבר לא מרגיש אישה או גבר, יש מוזיקה טובה וזהו. אז יש לנו פה את הדס על הבאס. עם הדס הצליח לנו החרוז, מיכל על התופים. וורד על הקלידים. מה מייחד את המופע שלך אהבה וסקספון? מלבד הסקספון של ירוסלב. סקסופון של ירוסלב. אהבה, בחרנו רק שירי אהבה. שלאו דווקא מהרפרטואר הקבוע שלך? חלק שירים שאני שרתי בעבר, חלק דברים שירוסלב ניגן בעבר, וחלק דברים חדשים שעשינו. הרגשנו שאנחנו זקוקים להתעטף ברגש הזה בזמן האחרון, ובחרנו לטעמנו מהשירים הטובים ביותר, שירי אהבה הטובים ביותר של כותבים ישראלים. ירוסלב כבר ניגן את הקטע שלו ליד השולחן. עכשיו את מחויבת בקטע משלך. מה תשאירי לנו? משותף, נתן אלתרמן, אתם, אני מקווה שאתם מכירים את השיר. אם זה נדבק, זה לא מרפא, זה כבר איתך. אבל בניסויים לוקחים את הקליפה. הלב אומר, חסל נגמר, הכל שחוח. אבל פתאום איזה צליל או איזו רוח ואז עומד אתה וכך אומר בפחד אנחנו עכשיו נבקש ממך להפתיע אותנו על הבמה. ירוסלב, בבקשה, אחריה. בדם, במשעון המים,
נתיב ללא חלוט בדד עם הזמן הבורח והזמן לא שוכח להציב את הגבול בדד מכף יד מלטפת בדד ללא שכם ידי בדד כמה טוב לא לדעת שידך כבר נוגעת בידו של אחר תקווה בלי חלום בדד
בבו! נסי, אהבת את הקטע? אהבתי מאוד. אהבתי מאוד ואהבתי את הדואט. באמת, מגיע למחיאות כפיים לשתי הזמרות המדהימות האלה. באמת. נסי, מצד אחד אומרים עליך שאתה שוביניסט. ידוע. ידוע. ולאחרונה שמעתי שעברת מטמורפוזה. האמת, והפכת להיות פמיניסט מוצר, יצאת מהארון. שאתה בעד שוויון זכויות טוטלי לנשים. אני באמת... זה קרה גם בגלל השם, ננסי זה לא בדיוק סמל של גבריות. וגם... אתה יודע את זה, נכון? אשתו של ירוסלב קוראים לה ננסי, רק שתדעו. אני כל הזמן מרגיש שכאילו יש לנו ילדים. אבל באמת, בקטע של... לאשתי דרך אגב קוראים ירוסלב. באמת? ואתם מוצאים סקסופון? אבל יש בדיחות על נשים שבאמת הן לא מצחיקות, הן פוגעות, באמת, הנה, סתם דוגמה של בדיחה שהיא לא מצחיקה, לא כלום. אישה שמנה, בוא נוריד את זה, נגיד שסיפרתי אותה. לא, תספר אותה, אבל שזה לא יהיה בעריכה. שיהיה לא יומן כי סופר. זה רק בינינו. אוקיי. אישה שמנה, אישה שמנה מאוד בעשירה. שמסכנה היא מנסה שנים לעשות דיאטה, מה זה, תכשיטים, בקושי היא יורדת מהרולס רויס שלה ופתאום בא קפצן אליה. ואומר לה, גבירתי רחמים, 3 ימים לא אכלתי, אז היא אומרת לו, אני מקנה בך, איך אתה עושה את זה? זה לא לספר כאלה דברים, הגיע הזמן להוריד את זה כי לא מצחיק. או סתם עוד דוגמה, אישה לוקחת את בעלה לגן החיות. פתאום היא מתקרבת לכלוב של השימפנזה, השימפנזה תופס את האישה ומתחיל להתקרבן עליה. אז היא אומרת לבעלה, בוא נע, מה אני אגיד לו? אז הוא אומר לה, תגיד מה שאת אומרת לי, שכואב לך הראש והיה לך יום קשה. אני שומעת את זה. להוריד את זה. אלה דברים לא מצחיקים, ואלה דברים שוביניסטים. אני נגד הדברים האלה. ואחרון... אחרון לא מצחיק, הכי לא מצחיק, והכי פוגע, והכי מעליב, זה שאישה מסכנה, ממש מגיעה לחנות ארוס, דברי מין, מגיעה בגלל מצוקה נפשית מסוימת. נפשית? כן. והיא אומרת למוכר, שמעון. נו. נו. כמעט נרדמתי, ננסי. לא, השתבק שמעון. עכשיו, היא אומרת, תשמע, אני רוצה לקנות ויברטור. אז הוא אומר לה, תשמעי, גברת, אם את רוצה ויברטור, כל מה שאת רואה פה, כל הדגמים, כל הגדלים, הכל. אז היא מסתכלת ככה, אז היא אומרת, אני הייתי רוצה את הראשון מצד שמאל, אז הוא אומר, אני מצטער, הטרמוס הוא שלי. אל תספר את הבדיחות האלה. פעם אחרונה. עכשיו קרה, וזה אני מוחה נגד השטויות האלה. עכשיו, היה בעיתון אתמול היה בעיתון כתבה, שלומית. על שלומית? לא, זוג התקטן בגלל דוחות חנייה, שמעתם את זה? נכון, שוטר כתב דוחות חנייה והם התקטנו. לפי דעתי, זו שיטת שידוך נהדרת. אנשים יכולים להתקטן דרך דוחות חנייה. באמת, עכשיו לא יהיו ערב פנויים ופנויות, יהיה ערב דוחות ודוחים. ערב עם ריח לא משהו, דוחות ודוחים. אני נשוי באמת, ואין לי שום בעיה. הייתי עם אשתי טריפוליטאית, וזה לא צחוק, זה פחד אלוהים, יש דברים שאני לא רוצה לצחוק, כי באמת, אני שומר על החיים שלי. פעם אחת צחקתי על משפחה של אשתי, באה דוד שלה, בן אדם עדין כזה, 180 קילו. טייח. כן, הוא אמר לי, תשמע נאנסי, אתה רואה כל מיני נכים ברחוב, לא כולם ממלחמה. עכשיו, תשמע, אני ואשתי יוצאים מהסרט הזה, הצעה מגונה, עם רוברט רדפורד, $1,000,000. אז אני מסתכל אליה, אבל אומרת, שרה, יש לה גם שם לא מאוד פופולרי, שרה. אני מסתכל אליה, ואומר, בואי נה, תגידי את האמת. את היית
שוכבת עם רוברט רדפורד בשביל מיליון דולר, אז היא אמרה לי, איפה אני אשיג כל כך הרבה כסף? רוצה לעבוד! רוצה לעבוד! נאסי בנדס! ועכשיו, זיקריה תעלה על הבמה כדי לשיר לנו קלאסיקה יוונית. קלאסיקה יוונית משל מנוס חזידקיס. עכשיו נעשה מעבר מיוון לטורקיה ונחזור אל עומר פארוק טקבילק. לפני שנשמע אותו בקטע נוסף יפה יפה, תרשו לי לקרוא משהו משלו שקראתי אותו בראיון ונגע לי מאוד ללב. ובאחד הראיונות שהוא העניק לעיתונות באמריקה הוא אומר כך: מוסיקה יוצרת את הקשר החזק ביותר בין בני האדם. היא שפה בינלאומית. ולכן אני מאמין שבכוחה ליצור נתיב אל האלוהים. ואלוהים שם אותנו יחדיו כדי לבחון אותנו. נראה אם אתם יכולים להתגבר על החיצוני ולראות את הפנימי. עומר פארוק טקבילק בקטע וירטואוזי שבו הוא מנגן על בגלמה טורקית, על דרבוקה ועל חליל. עומר פארוק טקבילק.
ceylanın. Kara kaşın gözlerin, budur aşkın fermanı. Olan boyun kurbanı, sensin dalar ceylanın. Kara kaşın gözlerin, budur aşkın fermanı. İncidir dişin senin, hoştur gülüşün senin. Aşkınla yanirem ben, yok mu insafın senin? אנחנו מסיימים, או כמעט מסיימים, לא לפני ששמועה לי באמתחת הפתעה קטנה נוספת לגליקריה ומגיע לה. בימים אלה חוגגת גליקריה, אלבום להיטי הזהב שלה, אלבום פלטינה. למעלה מ-100 אלף עותקים נמכרו בישראל מהתקליט הזה. זהו זה, אנחנו מסיימים. בשבוע הבא אנחנו נרכיב לכם קואליציה נוספת כאן בטברנה, לא לפני שנבקש מהתזמורת של גליקריה הפעם, עם הכנר האדיר הזה, הווירטואוז של הכינור, מספר אחד היום ביוון, ניקוס חג'ופולוס, הוא יוביל את נעימת השיכורים.
מחר, 10 שעון ישראל, זה מתחיל. הזמרת השוודית ניצחה לאחר מאבק צמוד עם השיר מאיסלנד, השיר הישראלי של להקת עדן.